לפני, כן, עניין אחר, הרבה קייטנות פועלות הקיץ, ביניהן גם קייטנת אתגרים שמלווה מעל 6,000 ילדים בעלי מוגבלות. באמצעות 1,200 מדריכים, בין טיפוס לבין ריצה, פז רובינזון יצא ליום אחד איתם. יש פה 1,000 ילדים שחווים את החוויה הזאת בדיוק כמו כל אחד אחר. הם נפגשים עם הטבע, עם אתגרי טבע, עם לינה בטבע. עמותת אתגרים היא עמותה שמטרתה לחזק, לשקם ולתמוך באנשים עם מוגבלות באמצעות ספורט אתגרי. אירוע השיא של העמותה הוא מחנה הקיץ ביער ציפורי, אליו מגיעים מאות ילדים ובני נוער עם מוגבלות מכל רחבי הארץ. יצאנו לבדוק איך עובד הקסם. אותנו מעניין דבר אחד, מה החלומות שלהם ברמה של אתגר, של טבע, של פעילות אישית וחברתית, ולאפשר להם להגשים אותו. עם קבוצה נפלאה של 1,200 מתנדבים שעוזבים פעם בשבוע הכל, עבודה, משפחה, צרות, ובאים אלינו. אתם צריכים לעשות פה הרבה מאוד התאמות בשביל לקבל אותם, נכון? זה לא איך שהמקום מתנהל ביום-יום. קרן קיימת מישראל ככלל. ביערות ובפארקים שלה השקיעה משאבים מאוד גדולים בעשורים האחרונים כדי להנגיש אותם לאנשים ולנוער עם צרכים מיוחדים. זה בכלל, ובפרט אנחנו פה עשינו השנה עבודת פיתוח מאוד משמעותית עם מתחם אוהלים חדש, מונגש, ואני חושב שהחניכים של אתגרים הרגישו אצלנו מאוד נוח. אחת המשפחות שמקפידה לפקוד את האירוע מדי שנה היא משפחת חודדה. שלישיית האחים גל, בר ואור, שבה שני האחים אור ובר, הם עם מוגבלות, ואחותם המסורה גל מלווה אותם. אנחנו באים כל שנה למחנה. אוקיי. זה משהו שהוא יוצא דופן, המקום הזה. ההתנהלות כאן, המנהלה, זה פשוט מדהים בעיניי. ויש לך את האינטנסיביות הזאת עם האחים ביום יום, או שבדרך כלל כל אחד עושה את הדברים שלו? קודם כל הם דיירי בית, הם חיים בבית. מדהים. ובמשך היום יש להם מסגרות, יש להם מסגרת תעסוקה יומית, שהיא מהבוקר עד אחר הצהריים, ומאחר הצהריים הם נמצאים בכל מיני חוגים. אני רוצה שנפגוש את עומר, הוא הדוגמה הכי טובה למה שדיברנו עכשיו, נכון? אתה התחלת בתור חניך בעמותה. אני חניך כן בקדישה. אוקיי. אני רוצה לפעות עשיתי בעצפות הכי גבוה. עברתי בין כל מיני מסגרות, לא הסתדרתי. ועשיתי עם השנים האחרונות שילוי אדיר. בזכות ההורים, בזכות הפסיכולוג. אתה התחלת בתור חניך באתגרים, נכון? והיום אתה כבר מתנדב פה. כן, בדיוק. איך זה? שאתה היום בא ומדריך, מלמד. זה מרגש, זה מאוד משמח אותי כאמור. הוא פשוט נותן מעצמי ואפשר באמת ללמד אנשים מה לעשות, והם גם אנשים רגילים בסופו של דבר. מדברים פה על התקרת זכוכית הזאת. הבן שלך הוא דוגמה נהדרת לזה לדעתי. כן, כמו כל יד עם צרכים מיוחדים, ההתחלה לא התחילה קל, ועבר המון מקומות והרבה אנשים שעברו בדרך. נראה לי שזה גם צפיחה על השכם לאימא, לא? ברור, מגיע לך. מה שמצייר אותי זה שאת חלקם אני לא זוכר. אנחנו קודם כל נוגעים באופן ישיר ב-6,000 אנשים, ילדים. אחרי זה אנחנו נוגעים באופן ישיר ב-1,200 מתנדבים. אבל יותר מכל והכל אנחנו נוגעים בסטיגמות, בתודעה, כן. בתפיסת מציאות של חברה שלמה. זה התפקיד שלנו. וכשרואים את זה, אז מבינים שכולנו עם אחד, כולנו אותה חברה ישראלית, כולנו מיוחדים בדרכנו. אנשים משתמשים עם כסטיגמה כאילו תצקיקללה, וואלה זה פאק שלהם שהם מנצלים את זה. וזה עכשיו נותק שאיתה פשוט. וזה קורה לך הרבה ביום-יום? אני שומע לפעמים אנשים אומרים על זה אוטיסט. וזה בדם שכולה אמר משהו, בכלל לא על הרצף אפילו לא הופכן. סתם ביקוע, אבל אנשים אומרים את האוטיסט. זה בעיה שיש, צריך לפתור. עומר, אם היית רוצה להגיד עכשיו משהו לאנשים שיצפו בכתבה הזאת של איך קבל יותר טוב, איך להתייחס יותר יפה, איך לא להיות בסיטואציות כמו שאתה סיפרת, מה היית אומר להם? פשוט תהיו סובלניים ותדעו לא להשתמש במילים כאילו שזה נכה, זה אוטיסט, לא כקללה. לא עכשיו להתייחס זה שונה, להתייחס רגיל, אולי קצת יותר סבלנות. כל אחד מאיתנו או היה, או מכיר, או שיש לו ילד שמדי שנה נעלם לשבוע שבועיים למחנה קיץ של תנועת הנוער, חוזר משם מלא אבק, אבל בעיקר מלא חוויות וחברים. וזה השבוע הכי נפלא שלו בחיים, בשנה.
אם גם אתם מכירים אנשים עם מוגבלות שרוצים להגשים את החלומות שלהם, הפנו אותם אל עמותת אתגרים שבה אין דבר העומד בפני הרצון. עכשיו צריך לתת משפט סיום לסיום הכתבה. אתה יכול להגיד משהו? תגיעו למחנה אתגרים. אתה יכול לסוגע עם היד השנייה? אנחנו חוזרים עכשיו אל שיר לב שנפצעה בפיגוע בשבוע שעבר. היא מצטרפת אלינו כעת יחד.